את כל המשפחות הרוסיות יוצאים לטבע, ואז הם מבלים כאן. כמו שראינו קודם, אתה מתחלק לקנות כל הסוגים של הפורל ודג שאתם אוהבים, ולרדת כמה מטרים, חצי קילומטר מכאן, לרדת למקום שקט ומיוחד, ואז סתם לנוח בערב או בצהריים, לעשות על האש. שאתם רואים, יש פה גם אפשר לעשות שי, רפטינג, מגיעים לכאן קטמרנים קטנים של הרפטינג, ואז אפשר גם לעשות מסלול ולאכול כאן, וזה בלתי נשכח. החופשה יכולה להפוך בלתי נשכחת לכל המשפחה ולכן צעירים. אפשר פה לבלות כל הלילה, העלות של הבן אדם זה פה 100 רובל, שזה